בסוף הפרק השני של הוקאי, וגם בפרק השלישי, אנחנו זוכים להכיר את מאיה לופז. לכאורה, הנבלית של הסדרה. אבל מי זאת בעצם מאיה לופז בקומיקס? מה הקשר שלה לקינגפין ולדרדביל? האם היא באמת נבלית, נבלת, נבלית? או שהיא בעצם גיבורה? הנה כל מה שצריך לדעת על מאיה לופז. או בשם של הזהות הסודית שלה, אקו. דמות של אקו הופיעה לראשונה בחוברת דרדביל מספר 9 בשנת 1999. אבל אקו לא הייתה הזהות הבדויה היחידה שלה. היא הופיעה לראשונה בתור הרונין בשנת 2005 בחוברת The New Avengers מספר 11. בתכלס, הסיפור המקור שלה מאוד מאוד דומה למה שעשו עם גמורה טאנוס ביקום הקולנועי של מארוול. אבי המאמץ של מאיה הוא בעצם הקינגפין. אותו גם ראינו פחות או יותר בפרק השלישי בתור דוד של מאיה. במקור בקומיקס, קינגפין היה אבא המאמץ של מאיה. הוא סיפר לה שדרדביל הרג את אבא שלה, אבל האמת היא שהקינגפין הרג את אבא שלה ובעצם לקח את מאיה תחת חסותו. מאיה לופז היא חירשת, כמו שגם ראינו בהוקאי. האמת שגם להוקאי יש לקות שמיעה בקומיקס. בדומה לדרדביל שלו יש לקות ראייה, לקות השמיעה של מאיה מחדדת אצלה את החושים האחרים, ולכן היא מסוגלת לראות ולהעתיק כמעט כל דבר שהיא רק רואה, כולל אומנויות לחימה או נגינה או אפילו סגנון קרב של היריב. כשהגדלה, מאיה ממשיכה להאמין שדרדביל הוא זה שהרג את אבא שלה, והיא הופכת להיות המתנקשת האישית של קינגפין, ווילסון פיסק. אבל מחוץ לזהות הבדויה שלה היא מתאהבת במאט מורדוק, שזה בעצם דרדביל. אם אין להם שיחה של מה נשמע, כמו שאתה רואה, זה פשוט בזבוז. בסופו של דבר היא כן מגיעה להתעמת עם דרדביל ומאשימה אותו בזה שהוא הרג את אבא שלה, אבל דרדביל מגלה לה שזה לא היה הוא, אלא קינגפין כל הזמן הזה. מי היה מאמין? כולנו, כולנו. ווילסון פיסק הוא אדם נורא. כפרה על ווינסנט דונופיו, אבל הוא אדם נורא. כמובן ברגע שהיא מגלה את זה היא הולכת להרוג את פיסק, ואז מבינה את ההשלכות של מה שהיא עושה והולכת לחפש את מה בדרום אמריקה או משהו כזה. כאילו היא הרגע השתחררה מהצבא. אני כרגיל עוצרת באמצע ואנחנו מיד נחזור לדבר על אקו. אני רק מזכירה לכם, אם אתם אוהבים את התוכן, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב ולייק, אני ממש ממש אעריך את זה. היכולות של אקו ממש ממש מגניבות, היא אתלטית מחוננת, יש לה זיכרון צילומי, יש לה ידע מעמיק מאוד וניסיון רב מאוד באמנויות לחימה, והיא גם בלרינה מחוננת. אם מישהו היה צריך את זה. כלומר, בסופו של דבר, לקות השמיעה של מאיה העניקה לה יתרון. אבל באותה מידה זה כמובן גם חיסרון. כי בחושך היא חסרת אונים כמעט לחלוטין, ואפשר להביס אותה מאוד מאוד בקלות. לאורך השנים היא פוגשת המון המון דמויות אחרות בקומיקס. אבל אני חושבת שבנקודה הזאת כבר אפשר להגיד שכמעט כל דמות פגשה דמות אחרת בקומיקס. יש כל כך הרבה יקומים בקומיקס, שליטרלי הכל יכול לקרות שם. אפשר לזהות את אקו על ידי זה שיש לה טביעת יד לבנה על הפנים. טביעת היד הזאת היא לזכר אבא שלה, שברגעיו האחרונים הניח את היד המדממת שלו על הפנים שלה, ביקש ממנה לנקום את מותו. ועכשיו לשאלה חשובה באמת. האם אנחנו הולכים לראות את וינסנט דונופריו ביקום הקולנועי של מארוול? אז האמת שיש על זה הרבה ספקולציות כבר המון המון זמן. אישית, אני ממש ממש מקווה שכן. כי וינסנט דונופריו היה פשוט מעולה בתור קינגפין. גם הקינגפין הוא דמות שהיא נורא נורא אנושית ועדיין מצליחה לאיים בצורה מאוד מאוד טובה. זה לא כמו סטאנוס שהוא חייזר ואבני אינסוף ובלה בלה בלה. קינגפין מאיים רק מעצם המהות שלו. לכן אני ממש ממש מקווה שיכניסו אותו, ואני חושבת שגם הוקאי זו הזדמנות מצוינת לעשות את זה. עוד ספקולציה קטנה שיש לי להמשך הסדרה, היא מן הסתם שאקו לא באמת הנבלית בסדרה הזאת. אבל מי שכן בעיניי תהיה הנבלית, זו אמא של קייט בישופ. מעניין אם אני צודקת, נגלה בהמשך. אז מה אתם חושבים על הדמות של אקו? אני אישית מאוד מאוד אוהבת את הייצוג שלה, גם מבחינת המוצא שלה וגם מבחינת לקות השמיעה שלה, אבל מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבים. תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הסדרה של הוקאי. אל תשכחו לעשות סאבסקרייב ולייק לסרטון, ונתראה בסרטון הבא.